אחד באדם משמין על השקלים. כלומר, כל אחד מצווה לתרום את מחצית השקל. אך מה זה בעצם אומר? הכל התחיל מעניין המשקל. עם ישראל נמצא למרגלות הר סיני. משה רבנו מצווה אותם, כל אדם, כל יהודי, מבין 20 שנה ומעלה, שיתרום את מחצית השקל. מטבע בערך 10 גרה. בערך 9.5 גרם של כסף. השקלים הראשונים שימשו לבניית האדנים. הנה, כאן מנמטה, הקוביות שמחזיקות את המשקל, ולמעשה, הבסיס של המשקל מגיע מכל עם ישראל. לדורות, משמש את מחצית השקל לצורך עבודות המקדש השונות. למשל, לרכישת קורבנות הציבור, שמן למאור, ולרכישת סממני הקטורת השונים. הצורי, הציפורן, החלבנה, וכל 11 הסממנים. בט"ו באדר נפרסים שולחניים, גבאי הצדקה, והם מתחילים לגבות בפועל את מטבעות הצד השני. גם אתם יכולים כבר היום לקיים את מצוות מחצית השקל. לא זכר למחצית השקל, לא מטבע וירטואלית, אלא לתרום, לרכוש בעצמכם מטבע ובה 9.6 גרם כסף טהור. תקבולי המטבע ישמשו לבניין המקדש וכליו, למימון תרגולי המקדש, תרגול כהן פסח, הדלקת המנורה, התרגולים שאנחנו עושים בניסוך המים, וכמובן להמשך הפצת תודעת דבר המקדש בארץ ובעולם. ובבוא העת, המטבע שנמצא ברשותכם, אותו תוכלו ממש את המטבע הזה לתרום ולהשתמש בו לקיום מצוות מחצית השקל, שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, אמן ואמן.